לפעמים בעבודה שלי אני נתקל באתגר מאוד מאוד גדול, אני צריך לפוצץ את החלום של מי שנמצא לפניי, וזו עבודה מאוד מאוד כואבת. מגיע בחור צעיר אליי לפגישה, אומר שהוא הקים עסק לרחפנים, מה שהוא עושה, הוא עושה צילום בתים באמצעות רחפנים. תוך שיחה קצרה וניתוח של העסק שלו, אמרתי לו שאין לו שום עסק, יש לו אולי עיסוק ואולי תחביב, עסק לא יצא לו מזה בחיים. לקחתי את העסק שלו, פרקתי אותו לגורמים ואמרתי לו שאין לי אפילו מה למכור לו ייעוץ עסקי וכדאי שהוא יבנה את העסק שלו אחרת לחלוטין. נתתי לו כמה טיפים וכמה רעיונות, אמרתי לו מה הוא יכול לעשות לבד, אבל כמובן שזה מצריך הרבה מאוד השקעה, הרבה מאוד תעוזה ולבנות עסק אחר לחלוטין. הוא אמר שהוא ילך לחשוב על זה. הפגישה הזאת הייתה לפני שנה. הוא התקשר אליי כמה ימים אחרי יום הולדתי כמעשה סימבולי לכך שאת הפגישה שהוא קיבל לפני שנה, זו הייתה פגישה במתנה ליום ההולדת. הוא אמר לי את השם שלו ולא זכר לי, לא זכרתי. הוא אמר לי את שם המשפחה שלו וגם אותו לא זכרתי. הוא ניסה להזכיר לי את העיסוק שלו והאמת שגם את זה לא זכרתי. אמרתי לו אני ממש מתנצל, אני פוגש כל כך הרבה אנשים מדי שבוע, עשרות בעלי עסקים. אז חיפשתי את הטלפון שלו ביומן שלי ואז מצאתי את הפגישה שבאמת התקיימה לפני שנה. הוא התקשר והוא אמר לי, אתה זוכר שאמרת לי שלא יצא ממני כלום ושהעסק שלי לא שווה ושאתה לא מוכן למכור לי ייעוץ? אמרתי לו כן, והתכוננתי שהוא יגיד לי, אתה רואה, למרות מה שאמרת הצלחתי בעסק שלי של הרחפנים. הוא אומר לי, הצלת את החיים שלי, שיניתי את כל העסק שלי אחרי הפגישה, ונכון, אני עדיין בתחום הרחפנים, אבל לא תאמין במה אני עושה. אני כרגע מסייע לקוחות בעזה איך לתקוף רחפנים. אנחנו מחזיקים בעצמנו צוותים של רחפנים שמגנים על החיילים וגם יוצאים לשטח בשביל לעזור לצוותים ולחיילים. אני מעסיק עשרות מטיסי רחפנים בכל הארץ ומרוויח מהעבודה שלהם ולא יוצא בכלל לעבודה יותר, אלא מקבל את העבודות ומוציא אותם החוצה. וכרגע פתחתי חברת סטארט-אפ ויש בה משקיעים שאני לא אגיד את השמות, זה יש סיפור הצלחה ממנו, אם הוא רוצה הוא יחלוק אותו עם כולם. הוא סיפר לי אנשים פשוט מדהימים מהחברות הגדולות בעולם שהשקיעו בציוד שנועד לאתר, שימו לב, לא רק את הרחפן עצמו אלא גם את מטיס הרחפן, ובעצם להתביית על שניהם ולחסל אותם במידה ומדובר במלחמה. הוא דיבר איתי שיחה ארוכה ואז שאלתי אותו איפה הוא ושלח לי תמונות שהוא מסיע את הבן שלו בטרקטורון על הבוקר, ולאחר מכן שלח לי תמונות שלו מהים ואמר לי שהוא עכשיו חי את החיים שהוא רוצה לחיות והוא בחור מאוד מאוד צעיר. אז המסר שלי אליכם הוא קודם כל שאף פעם אל תיעלבו, תיפגעו אם מישהו חולק על הרעיון שלכם. ושהרעיון שלכם יכול להיות הוא טוב בעיניכם, אבל מישהו אולי עם ניסיון וידע יותר גדול מכם רואה את זה אחרת לחלוטין. אם העסק שלכם בנוי עליכם ואין אפילו מקום להביא עובד ולשלם לו משכורת, אז תודו על האמת, זה לא באמת עסק. כך גם אמרתי לו, מה שגרם לו להבין שהוא חייב לעשות שינוי כיוון, והוא בהחלט שינה כיוון ובגדול. השיחה כל כך עשתה לי טוב שהחלטתי לעשות מעשה. ליום הולדתי שחל החודש לפני כמה ימים חילקתי 11 פגישות במתנה, מאחר ואני בן 47 ו-4 פלוס 7 יוצא 11. הפגישות האלה נחטפו תוך יומיים וכבר חולקו מזמן. אני ממש התרגשתי והחלטתי שאני מוכן לתת עוד 11 פגישות במתנה כדי שגם שנה הבאה אני אקבל שיחה דומה. אז אם גם אתם רוצים לשנות את העסק שלכם, לשנות את החיים, לאו דווקא אם יש לכם עסק חדש או רעיון כושל, אם בכלל בא לכם להיות יותר מוקדם בבית, לעשות יותר כסף, לפתח רעיון חדש או לקבל חוות דעת על העסק שבו אתם נמצאים היום, המטרה שלי הוא להביא כמה שיותר אנשים לרווח ולרווחה, והחלטתי שעד סוף החודש אני אחלק עוד 11 פגישות במתנה. אני אשאיר פה קישור להרשמה, ומי שמעוניין שירשם, אני מראש מתנצל, זו הגרלה, אז כל הקודם זוכה, לא יודע מי ייקח את זה, אבל אני מקווה מאוד לפגוש גם אתכם ולהשפיע באותה צורה גם על החיים שלכם. אנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.